אם זה נסגר, כן. יהיה בלגן גדול. יהיה בלגן ויהיה מהפך בפנים יותר גדול מהשערים. המתח בהר הבית הורגש היום היטב. קריאת הוואקף והארגונים האסלאמיים בעיר לעמוד על כניסה חופשית של מוסלמים לבאב רחמה חלחלו לשטח. كاحنا موقفنا واضح وصريح وهذا حقنا الديني والعقدي لانه وصلنا باب الرحمه وفتح وسيظل مفتوح للمسلمين يصلوا בכניסה למתחם שער הרחמים הוצבו היום שוטרים וכמובן שומרי וואקף. פנימה מתאפשרת כניסה למוסלמים בלבד. במסגד המאולתר שנבנה במקום בשבועיים האחרונים התפללו עשרות, ובין התפילות מספרים גם לנו על המאבק הנוכחי. נقول لسلطات الاحتلال كفوا عن استفزازنا كفوا عن اعتقال شبابنا كفوا عن اعتقال بناتنا كفوا عن ابعاد مشايخنا. מחוץ למתחם, באזור שבו מתאפשרת גישה ליהודים, מתפתח עימות בין קבוצת פעילי הר הבית לבין מתפללים מוסלמים, שהסתיים בהרחקת הקבוצה היהודית מהמקום. תרגע, תרגע! תדחול דם מה יסמע אל מסג'ד אל אקצא מבארק. מדובר במאבק שליטה. המוסלמים רוצים לבטל את הסטטוס קוו, נהדר. גם אנחנו רוצים לבטל את הסטטוס קוו. ביטול הסטטוס קוו ישנה את כל המאזן בהר הבית ודווקא לטובת היהודים. כך נראה כנס חירום בעניין באב רחמה שארגנו יחד כמה מהארגונים למען עלייה יהודית להר הבית לפני כמה ימים. יש פה אלמנט של חילול השם, שגויים אויבים עושים ככל העולה על רוחם באיזשהו מקום בארץ ישראל, ועל אחת כמה וכמה במקום הכי קדוש בארץ ישראל. הפעילים התלבטו ביניהם איך להתייחס להשתלטות המוסלמית על מתחם שער הרחמים לפני שבועיים, אחרי 16 שנים בהם היה המקום סגור. בבית היהודי, בעוצמה יהודית, האיחוד הלאומי וכל אלה, אם הם יודיעו לביבי כבר עכשיו, למרות שאומרים תקופת בחירות, אי אפשר להפיל ממשלה על כזה דבר, אפשר להודיע לו כבר מעכשיו, אם אתה לא תטפל בזה, אנחנו לא נצטרף לממשלה שלך. לבסוף החליטו על צעדים אופרטיביים, עלייה המונית להר הבית שתתקיים בשבוע הבא, ביום בו אמור בית המשפט לחדש את צו הסגירה למקום, ומעין עצרת מחאה מול שער הרחמים. בעצם זאת צעדה להקיף את חומת הר הבית, לקיים תפילת ערבית גדולה והמונית בשער הרחמים. הצעדים האלה כשלעצמם עשויים לעורר מהומות באזור. ברדו, אני לפי מואטנין, משרוח יסקוטו, אני רואה יסאו ברדו, אני יואפו דודהום. יש בין הפעילים כאן במתחם כאלה שנעצרו, הורחקו מהר הבית ושבו מיד להתפלל בבאב רחמה. למדנו בהיסטוריה עד השער בבאב רחמה מה זה עונה למוסלמים, למסגד אל-אקצא, והיה חשוב לי שאני ישר סיימתי הרחקה, ישר הלכתי למסגד בבאב רחמה להתפלל. בסך הכל הורחקו בשבועיים האחרונים עשרות פעילים מההר, ביניהם ראשי הוואקף ורבים מהשומרים, שהמשטרה תפסה משתתפים בפריצה בכוח לשער הרחמים לפני שבועיים, או מנהלים את השיפוץ בתוכו. אם המשטרה רוצה לדבר, עם מי אין לה לדבר? כי כולם מורחקים. הכל יודעים על מגעים סודיים בין ישראל לירדן ועל מתווה אפשרי שבו יאפשרו לוואקף הירדני לשפץ את המתחם, אך הוא יישאר סגור לתקופה. הדעות בין הפעילים המוסלמים חלוקות. هناك مفاوضات بين الحكومة الأردنية والحكومة الإسرائيلية نتمنى أن يكون هذه المفاوضات تثمر على أن يتم أن يبقى باب الرحمة مفتوحا زي لو نوتين لفلسطينيين لشتوك على دبار كذا هشيبوتس قلت لك حمازي سنة سنتين ثلاث أربع زي سجور لا يكملوا زي גם מהצד הישראלי יש מי שהתקשו לקבל הסכמות בעניין. יש אשכרה דוד ירדני שיושב לנו בירושלים שהפעיל תושבי ישראל כנגד מדינת ישראל. להשאיר אותו במדינת ישראל זה לדעתי, אם הוואקף יישאר זה אסור. ובזמן שנמשכים המגעים המדיניים, תפילות יום השישי מחר באל-אקצא, יהיו מבחן למידת הנפיצות של הסכסוך הנוכחי בהר. המקום הזה כמו טיל גדול, לא צריך לגעת בו. המשטרה תהיה ערוכה לאפשרות של עימותים אלימים בכל העיר העתיקה. אם לא תהיה ברירה,
את לקחי משבר המגנומטרים ינסו ליישם כאן.